לא צריכים להגיד להם שום דבר, אני אמרתי. למי? לקבלה. כן? כן. להם זה לא משנה, זה עשו איתה שלך. הם עכשיו... יש מקום לארבע, אז מה זה משנה להם? מתי הם באים? לא, הם שמים יותר מגבות, הם שמים הכל יותר. לא, זה המגבות הזה זה לארבע. לא לשניים. יש. אני נולדתי בטבריה. איפה? יש, אולי שמעת על טורנס, בית חולים הנוצרי. זה בכניסה לטבריה. היה בית חולים נוצרי, עבדו שם נזירות, תור החיות. שם אני נולדתי. וסבא? סבא, נולדתי חיפה. אני הייתי חיפאית, ואמא הייתה חיפאית, באתי פה לנדת. הם היו טבריאנים, אבל הוא נולד בחיפה. לא יודעת מה חמתי. איך זה? את מחפשת? אני לא מחפשת כלום. מה נראה לך? אליעזר, אתה שם מגבת באמבטיה? מה אתה שם לייטרס? תביא לי גם.